ראש קרוב מדי. אזהרת התנגשות, ראש קרוב מדי. שאיר את הראש על הרגל האחורית. מוניטור של היד שלה, כל הזמן מוניטור ליד. כל הזמן מוניטור ליד הקדמית. נכון, נכון. שימי לב, אל תפלי קדימה. יש לך את הטווח שלך, תעבדי מהטווח שלך. יפה, יפה, את בטווח הנכון. הוא פשוט הזיז את הראש, יפה. יפה, מעולה. יפה מאוד. בדרך להיות התלמידה המועדפת 22. יפה מאוד. יפה, פגעת. יפה. לא פגעת. יפה, תומר. אל תפיל ראש קדימה, זה שמאלי, זה התנגשות. ראש על רגל ימין. ראש אחורה ועל רגל ימין. רחוק מהשמאל שלה. יפה.